הנגשת מידע בכתב למוגבלויות ראייה, קריאה ולקויות למידה. אנשים המתקשים בקריאה של מידע כתוב, כגון מכתב, פרושור, קטלוג, תפסים למילוי, זכאים לבקש הנגשה של המידע. מהם סוגי ההנגשה שתוכלו לבקש מנותן שירות? יש מגוון של אפשרויות שתוכלו לבקש. הנגשה מיידית, כלומר הקראה של עד 3 עמודים או הדפסה של המידע בדפוס גדול, והנגשה בטווח זמנים של עד 3 שבועות, כגון הקראה מעל 3 עמודים, הפקת קובץ בפישוט לשוני, הפקת קובץ קול כמו MP3, הפקת קובץ ברייל, הפקת קובץ וורד או PDF נגיש. כל סוגי ההנגשה קיימים בכל מקום? לא לכל מקום יש את האפשרות לייצר את כל סוגי ההנגשה, אבל הם חייבים לתת אופציה שמתאימה למוגבלות. ולכן חשוב להבין מה האפשרויות הקיימות ולבחור מתוכן את המתאימה ביותר עבורכם. זכרו, בכל בעיה הקשורה לנגישות ניתן לפנות לרכז הנגישות של הארגון. בהצלחה. רוצים לדעת עוד? יש לכם שאלה? צרו קשר עם מוקד מידע לצרכנות נגישה מבית נגישות ישראל. בטלפון 054-2422-973 או במייל מוקד שטרודל aisrael.org.